ערב טוב, מאזינים יקרים. אנחנו היום בתוכנית שלנו נצא למסע חיפוש אחר האני, בתקווה שאכן נמצא אותו. מסע חיפוש שהאמת היא שהפסיכולוגים, הפילוסופים ואפילו הנוירופיזיולוגים, אלה שחוקרים את חלקי המוח, עשו אותו במשך אלפי שנים, וקשה להגיד שמישהו מצא תשובה ברורה וודאית מהו האני האמיתי של האדם. החשיבות של מציאת האני היא חשיבות עצומה, שכן אם האדם מוצא את האני שלו, את הנקודה הפנימית, הרי הוא מצליח להתקשר ולהתחבר עם החלקים ועם הרבדים הפנימיים ביותר שלו, וברגע שהוא עושה זאת, הוא מגיע למצב של עושר עצום. והבעיה היא באמת בתקופה שלנו, שישנם הרבה תופעות של חוסר סיפוק וחוסר משמעות, שאנשים לא מצליחים למצוא משמעות לחיים שלהם. הבעיות האלה הם חלק ממאפייני הדור שלנו והתרבות המערבית, והסיבה היא כתוצאה מהמרוץ המטורף של קצב החיים. כתוצאה מהמרוץ הזה האדם מתרחק מפנימיותו, נגרר אחרי מערכות חיצוניות, ולאט לאט מאבד את הקשר עם האני הפנימי שלו, עם רובדים היותר פנימיים ועם נקודת האני האמיתי שלו. ובכן, נתחיל לעשות איזשהו בירור ראשוני מהו אותו אני שהוא בעצם הנקודה הפנימית המהותית של האדם. כאשר אדם, לדוגמה, הולך לספר וגוזרים לו את השערות, בוודאי לא נוכל להגיד ולומר שהוא השאיר שם חלק מהאני שלו. בוודאי שאני הלכתי לספר והבאתי איתי ביחד את הילדים, הילדים לא אמרו שחלק מאבא נשאר שם על הרצפה של הספר, שרי השערות הם ודאי לא חלק מהאני, לא חלק ממהותו של האדם. וכפי שהשיער אינו חלק מהאדם, ככה גם הדם הזורם בגופו אינו חלק ממהותו הפנימית. שהרי אם יש לי דם מסוג A פלוס, זה לא חלק מהאני ולא חלק מהמהות הפנימית שלי. וכן לגבי איברי הגוף, אם חלילה עבר אדם תאונה כלשהי ואיבד לדוגמה חלילה אחד מאצבעותיו, אין פירוש הדבר שחסר בו חלק מהאני שלו, שחלק ממהותו הפנימית האמיתית הלכה לאיבוד, אלא האני קיים למרות שחסרים בו חלקים מסוימים מחלקי הגוף. ולמרות שהדברים האלה הם דברים פשוטים, ישנה בעיה שכדאי לעמוד עליה כבר בשלב הזה. הבעיה היא שאנחנו תופסים את האני, אנחנו תופסים את האישיות העצמית שלנו כמה שמבדיל אותנו מאחרים, ומה שמייחד אותנו הוא גורם הבדלים בינינו לבין האחרים. ולכן אנחנו בדרך כלל מזדהים עם כל המאפיינים האלה, המאפיינים הגופניים הראשונים והפשוטים, למרות שברור שזה לא האני האמיתי. וגם אם היו חלים שינויים כלשהם באותם מאפיינים הגופניים, ודאי שלא היה שינוי באני. גם אם לאדם היה משתנה צבע השיער, צבע העיניים, הגובה, המשקל, מבנה הגוף ושאר המאפיינים הגופניים, לא היינו אומרים שיש כאן שינוי באני הפנימי שלו. שכן האני, הנקודה הפנימית של האדם, היא מעבר למערכת הגופנית. הגענו אם כן למסקנה הפשוטה והברורה שהגוף זה לא האני. אפשר לומר שיש לי גוף. האני שלי יש לו גוף, אבל הגוף הוא אינו חלק מהאני. ונמשיך הלאה ונטעון, אולי הנטיות, הדברים שאדם אוהב אותם ונוטה אליהם, אולי הם מאפיינים שלהם נקרא האני של האדם. ואם נתחיל שוב פעם מנטיות שאדם נוטה להם ברובד הגשמי, כמו אכילה ושתייה, או אדם שבקיץ חם לו או בחורף קר לו, בוודאי שכל הנטיות האלה אינם חלק מהאני, שהרי הנטיות האלה הם סך הכל ביטויים נוספים של המערכת הגופנית. זו המערכת הפיזיולוגית, והם בעצם ביטויים של החושים. שכפי שהגוף יש לו מאפיינים מבניים של גובה, משקל, צבע, שיער וכדומה, יש לגוף הזה גם מאפיינים של נטיות. הגוף הזה יש לו נטייה למאכלים מסוימים, לשתייה מסוימת, יש לו צורך באותם מאכלים ושתייה. הגוף הזה יש לו צרכים בקיץ ובחורף, אבל אותם צרכים שהאדם בדרך כלל נענה להם, הם אינם חלק מהאני שלו וחלק מהעצמיות שלו. וכפי שלאדם יש שיער בצבע מסוים ונעליים במידה מסוימת, יש לו גם חוש טעם שאוהב מאכלים מסוימים,
ויש לו צרכים גופניים בקיץ ובחורף ובשאר מצבים שונים שהם שוב אינם חלק מהאני של האדם. ואם נמשיך את החיפוש ונלך אולי לנטיות הנפש, לא לנטיות שהאדם נוטה להם ברובד הגשמי, אלא נטיות נפשיות, ישנם אנשים שאוהבים טיולים בטבע, ישנם אנשים שאוהבים מוזיקה, אנשים מסוימים נטיית נפשם דווקא למדעים המדויקים, יש אנשים שאוהבים להיות בבית, יש אנשים שאוהבים להיות עסוקים במערכת כספית וכלכלית וכדומה. וגם כאן למעשה האדם נמשך, אבל נמשך ברובד הנפשי, האדם נמשך לטיולים, למוזיקה, למדעים וכדומה, כפי שהוא נמשך למאכלים מסוימים וכפי שהטבע הגופני שלו נמשך לשאר הדברים הגופניים. לאדם בעצם יש מערכת גופנית שיש לה מאפיינים של נטיות מסוימות, וזה אינו האני האמיתי. ובאותו אופן יש לאדם גם מערכת נפשית שגם לה יש מאפיינים מסוימים ונטיות מסוימות, אבל שוב זה אינו האני של האדם אלא חלק מהמבנה הנפשי שלו. וכפי שלאדם יש מבנה גופני, כך יש לו גם מבנה נפשי, ולמבנה הנפשי הזה ישנם נטיות מסוימות. וכפי שהנטיות הגופניות מכוונות את האדם להשיג דברים גשמיים, ככה הנטיות הנפשיות מכוונות את האדם להשיג דברים שהם אינם גשמיים, הם על גבול הדברים הרוחניים. ושוב הבעיה שלנו בתחילת הדברים, הבעיה היא שאנחנו מזדהים עם המאפיינים האלו למרות שזה לא האני האמיתי. אנחנו נוטים להזדהות עם הדברים האלה כיוון שהם דברים יותר רוחניים, ונדמה לנו שהם מרכיבים איזשהו הגדרה שאנחנו קוראים לה אישיות, והאישיות הזו נתפסת כהאני האמיתי שלנו. אבל למעשה גם המערך הזה שנקרא אישיות למעשה הוא נטיות נפשיות, כפי שישנם נטיות גופניות, וזה לא מבטא את האני האמיתי של האדם. האמת היא שכל המערכות האלה, המערכות הגשמיות והנפשיות של האדם, ביהדות נחשבים לאיזושהי מערכת של נתוני יסוד שנקראים כלים. כלומר, האדם בלידתו, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, האדם בלידתו מקבל מערכת של כלים, מערכת של נתוני יסוד, שאיתם הוא חי ומתפקד כאן בעולם הזה. וגם ביהדות ברור שכל אותם כלים שהאדם מקבל הם לא קשורים למהות היסודית שלו, הם לא קשורים לאני האמיתי שלו. נמצא אם כן שהאני אי אפשר לחפש אותו ולהגדיר אותו על ידי מאפיינים פסיביים, על ידי נטיות כלשהם של הגוף ושל הנפש. ואנחנו נמשיך במסע החיפוש ונחפש, אולי האני נמצא ביסודות אקטיביים של האדם, כלומר אולי האני הוא היסוד הפועל של האדם. כאשר אנחנו נמצא שהאדם פועל, אולי שם נוכל לזהות את האני, את הנקודה הפנימית שלו. ולפני שניגע במערכת המרכיבים של פעולת האדם, נציין שני ניסויים מדעיים שהם מאוד מעניינים בהקשר שלנו של חיפוש האני. ניסויים שנעשו בתקופה האחרונה, לפני 30 שנה בלבד. ניסוי אחד נעשה על ידי חוקר בשם פנפילד. פנפילד היה חוקר של אזורים שונים בקליפת המוח, והוא חקר את הקשר בין אותם אזורים ובין תנועותיו של האדם. כלומר, כל אזור במוח אחראי על תנועה מסוימת שעושה האדם. יש אזור במוח שאחראי על הרמת ידיים, יש אזור במוח שאחראי על הדיבור וכדומה. ופנפילד חקר את האזורים האלה במוח. ובמהלך החקירה שלו הוא חיבר אלקטרודות למוח של אחד הנסיינים, ודרך האלקטרודות האלו הוא העביר גירוי חשמלי לאזור מסוים במוח, לאזור של הרמת היד. וברגע שהוא העביר גירוי חשמלי לאזור של הרמת היד שבמוח, הנסיין הרים את ידו. שאל אותו פנפילד החוקר, האם אתה הרמת את היד? הוא אמר לו לא. הוא אמר לו, אז מי כן הרים את היד? אמר לו הנסיין, אתה עשית את זה, אני לא הרמתי את היד, כלומר היד שלי התרוממה, אבל לא זה אני שעשיתי את הפעולה הזו, אלא אתה גרמת לי לעשות את הפעולה הזו. באותו אופן העביר החוקר פנפילד גירוי לחלק במוח שאחראי על השמעת קול,
והנסיין פתאום השמיע איזה הברה קלה מהפה, ושוב פעם שאל אותו פנפילד החוקר, האם אתה השמעת את הקול? וענה לו הנסיין, אכן הושמע כאן קול, אבל לא אני עשיתי את זה. והדברים הם מדהימים, וכך הגיע פנפילד למסקנה, המסקנה הברורה והפשוטה, שהרצון להניע את היד או כל דבר אחר במערכת של התנועות של האדם, הרצון להניע והתנועה אינם זהים. כלומר, ישנו אני כלשהו מחוץ למערכת הגופנית, הוא לא נמצא בין המוח לבין הרמת היד, האני הזה לא נמצא, הוא נמצא מחוץ למערכת הגופנית, והאני הזה יוצר קשר עם המוח, שהמוח הוא מעין המחשב המפעיל את כל הגוף, האני הזה יוצר קשר עם המוח, וככה הוא מפעיל את הגוף. ויותר מכך, כאשר גורם אחר מפעיל את הגוף דרך המוח, כמו האלקטרודות, אז אותו אני צופה בפעולה הזו, והוא מודע לכך שזה לא הוא שעושה כאן את הפעולה הרצונית של הרמת היד או כל אחת מהתנועות האחרות. כלומר, האני, אותו כוח שמניע כל דבר במערכת הגופנית של האדם, נמצא מחוץ למערכת הגופנית, הוא רק יוצר קשר, יוצר את הפעולה שלו דרך המוח, וכאשר מישהו אחר מפעיל את גוף האדם, אותו אני צופה מהצד על הפעילות הזו. מחקר נוסף שנעשה על ידי קורנהובר בתקופה קצת יותר מאוחרת, לאחר 10 שנים, וקורנהובר עקב אחרי הפעולה החשמלית בקליפת המוח, אותם אזורים שונים שאחראים על הפעולה הרצונית, והוא גילה דבר מאוד מעניין, שכאשר אדם עושה פעולה רצונית כלשהי, רואים, מודדים יותר נכון, איזשהו מתח חשמלי על פי שטח מאוד נרחב בקליפת המוח, והמתח החשמלי הזה במשך הזמן הולך ומתרכז לאט לאט באותו אזור נקודתי הרצוי שאחראי על אותה פעולה רצונית, למשל הרמת היד, אז נמצא שיש מתח חשמלי על פני כל האזור של קליפת המוח, ולאט לאט המתח החשמלי הזה הולך ומתרכז רק באזור הרצוי של הרמת היד. והדבר המעניין הוא שאותו מתח חשמלי נוצר זמן רב מאוד באופן יחסי לפעילות החשמלית במוח. המתח החשמלי הזה נוצר זמן רב לפני הפעולה הרצונית. וקורנהובר הגיע למסקנה שאותו מתח חשמלי הוא גם כן ביטוי לפעולה הרצונית, לאותו אני שהולך ולאט לאט יוצר מתח חשמלי ומרכז אותו בנקודה מסוימת שבה הוא רוצה. נמצא שלפי המחקר המדעי ישנו חלק שנקרא אני, שהוא בעצם מפעיל את המערכת הגופנית, והאני הזה נמצא מחוץ למערכת הגופנית, והוא יכול אף לצפות במערכת הגופנית הזו כיצד היא פועלת באופן עצמאי. נחזור חזרה לחיפוש שלנו. אנחנו מנסים לחפש את האני אולי ביסודות הפועלים אצל האדם, אולי בפעילות שהאדם פועל, אולי שם נצליח לגלות את האני. אם האדם פועל איזושהי פעולה אינסטינקטיבית, פעולה של אינסטינקטים, הרי ברור שהפעולה הזו היא לא ביטוי של האני. אם האדם בתגובה אינסטינקטיבית מוציא את היד במקום חם, במקום האש, ודאי שלא נגיד שהאדם הוא כאן הגורם הפועל. וגם אם נעבור אחר כך לפעולה שקשורה לטבע הגשמי, אם האדם פועל פעולה של אכילה ושל שתייה, או של תגובה לחום או לקור, או לכל דבר אחר שקשור במערכת הגשמית, גם כאן לא נוכל לומר שזהו האני העצמי של האדם שפועל. שהרי כפי שהקדמנו ואמרנו, יש לאדם מערכות גשמיות שמולידות אצלו נטיות וצרכים כלשהם, והנטיות והצרכים האלה הם תוצאה של החושים. וכאשר האדם פועל כתוצאה מהצרכים של אותם טבעים גופניים, כתוצאה של מהצרכים של החושים, זה לא האדם, האני של האדם שפועל, אלא זה תגובה לאיזשהם גירויים במערכת הנפשית. ואולי האדם פועל בתגובה לטבע הנפשי שלו, אולי שם נמצא האני האמיתי של האדם, וגם כאן, בהמשך לאותו קו, לא נוכל לומר שהאני נמצא שם, אלא אם האדם
יש לו איזשהם נטיות נפשיות, כפי שהקדמנו ואמרנו, של קריאה, של טיולים, של לימוד, של ספורט, של התעסקות בכספים, במדעים וכדומה, אילו נטיות נפשיות של האדם. ואם האדם פועל כתוצאה מאותם גירויים של המערכת הנפשית, אם האדם נותן מענה לאותם צרכים נפשיים, הוא אינו פועל במובן שהאני העצמי שלו פועל, אלא הוא מגיב ונותן מענה לצרכים הטבעיים של הטבע הנפשי שלו. והאמת היא שישנם גורמים נוספים שיכולים להשפיע על פעולת האדם באופן שהאדם עדיין אינו פועל פעולה עצמאית, וזו החברה והסביבה. החברה והסביבה הרבה פעמים יכולים לכוון ולנווט את האדם לעשות פעולות כלשהם שהם אינם פעולות עצמיות שלו. החברה יכולה לנווט ולכוון את האדם מה ללבוש, מה לחשוב, אילו שאיפות כדאי לו לשאוף בחיים, אמונות, דעות וכדומה. החברה יכולה להשפיע השפעה מאוד מכרעת על פעילותו של האדם, וייתכן שהאדם פועל כתוצאה ממה שנקרא לחץ חברתי, מתח חברתי וכדומה, אבל אין כאן את האני העצמי שלו שפועל. וכפי שאדם יש לו נטיות נפשיות שלהם הוא נותן מענה, ככה ייתכן שיש סביב האדם מערכת של לחצים חברתיים, יחסים חברתיים, שהוא בעצם חייב להיענות להם, ואין העצמי שלו פועל. ונתקדם עוד שלב, שהוא בעצם השלב אולי הקשה ביותר, כאשר אנחנו מדברים על ערכי מוסר. ערכי מוסר לכאורה זו מערכת מסוימת שבה היינו צריכים לומר שאדם פועל איזשהו פעולה עצמית, שהאני שלו כאן פועל ומתבטא. אבל האמת היא שגם ערכי מוסר לפעמים, אולי אפילו לרוב, מורכבים מאינטרסים אישיים, מורכבים מלחץ חברתי, מורכבים מנורמות ומכל מיני דברים אחרים שהם אינם נקיים, הם אינם בעצם ערכי מוסר נקיים, אלא הם סך הכל מסווה ולבוש לכל מיני אינטרסים הרבה יותר נמוכים. וגם אם האדם פועל לפי אשם ערכי מוסר, ייתכן שהערכי המוסר האלה הם בסופו של דבר לבוש למערכת של אינטרסים אישיים, חינוך, לחץ חברתי וכדומה. וגם אם האדם פועל על פי ערכי מוסר, ייתכן שהוא בעצם נותן מענה לאשהם מערכות של לחצים שהאדם בעצם אינו חלק מהם. אם כן, עברנו על הרבה מערכות ועדיין לא מצאנו היכן ניתן להגיד שהאדם פועל פעולה עצמית, פעולה של האני שלו. שהרי בסופו של דבר נמצא שהאדם נפעל ונגרר כתוצאה ממערכות שונות. והיינו רוצים למצוא איזושהי מערכת שבו האדם פועל, מערכת שבו האדם אינו נגרר, אלא הוא פועל באופן עצמאי, ללא התחשבות וללא מענה לכל מיני מערכות חיצוניות. והפתרון באופן תיאורטי היה צריך להיות שאפשר לומר שאדם פועל כאשר הוא מגיב למערכת שנמצאת מחוץ לטבע הגשמי שלו, מחוץ לטבע הנפשי שלו ומחוץ למערכת החברתית שלו. אם תהיה מערכת כזו שהאדם נמשך אליה ומגיב אליה שהיא נמצאת מחוץ לטבע הגשמי שלו, מחוץ לטבע הנפשי שלו ומחוץ למערכת החברתית, ואדם פועל על פיה, יהיה אפשר לומר שאדם פועל פעולה שמבטאת את האני האמיתי שלו. והמערכת הזו צריכה להיות מערכת של ערכים מוחלטים, ערכים של אמת ושקר שהם חיצוניים לאדם. מערכת כזו שבה האדם מגיב אליה, היא תהיה המערכת שבו אפשר לומר שהאני של האדם פועל, וזו תהיה מערכת שנוכל גם לקרוא לה מערכת של בחירה חופשית. בחירה חופשית פירוש חופשית ממערכות גשמיות, חופשית ממערכות נפשיות וחופשית ממערכות חברתיות. ולכן אנחנו מתקדמים הלאה ונמצאים שהאני של האדם זו בעצם נקודה שהיא נקודה של בחירה חופשית. כלומר, מערכת שבה האדם
פועל, מערכת שאינה גורמת לאדם להיות נגרר, מערכת שהיא מערכת עצמאית מחוץ לכל המערכות שאדם בדרך כלל מושפע ונגרר אחריהם ונגרר כתוצאה מהם. מערכת כזו שבה האדם יכול לבחור בחירה חופשית, היא תהיה המערכת שבה נוכל לזהות את האני האמיתי של האדם. אולי בשלב הזה נצא להפסקה מוזיקלית קצרה, ובנקודה הזו עוד דקה או שתיים אנחנו נשוב אליכם. בדרך לרצונו בייך מעתידה ודאי את מפקוד השם על כל מפעלה ובשפטים קשים דחדר בגללו ולבדו יפריך את אור ולבדו יפריך את אור בחולי ואיזה אינו איך אנחנו עושה העבדה והמנת הרכי בל יאמר האדם בחולי ואיזה אינו מלא מחביב מול עומשי העברות תקעי נפש האדם למדי יום לשנה יחשב אוי לדיון אויב הרע לזה מידינו בכוחנו Let's go.
מאזינים יקרים, אנחנו חזרנו לכם. נסכם את הדברים עד עכשיו לפני שנתקדם הלאה. אנחנו מנסים לחפש את האני של האדם, את הנקודה הפנימית, שהוא בעצם ביטוי לפנימיותו ולעצמיתו של האדם. וראינו שלמעשה ברוב חלקי חייו של האדם, האדם נגרר אחרי מערכות רבות ומגוונות. האדם נגרר אחרי הטבע הגשמי שלו, האדם נגרר אחרי הטבע הנפשי שלו, האדם נגרר אחרי מערכות חברתיות סביבתיות, ואדם נגרר אפילו אחרי ערכי מוסר מסוימים. וכל זמן שהאדם נגרר, אין כאן פעולה של האני, אלא מערכת של מעין גירוי ותגובה, שהיא מה שמאפיין את כל העולם של הטבע. ואנחנו מנסים למצוא היכן האדם נקרא שהוא פועל, שהאני שלו פועל, ויש כאן ביטוי לרובד הפנימי שלו. והצענו שחייבת להיות איזושהי מערכת, מערכת חיצונית, מחוץ לטבע הגשמי, מחוץ לטבע הנפשי ומחוץ לחברה ומחוץ לערכי המוסר, איזושהי מערכת חיצונית שאם האדם יגיב אליה, אז נוכל לומר שהאני של האדם פועל באופן שהוא אינו נגרר. והמערכת הזו חייבת להיות גם מערכת של ערכים מוחלטים של אמת ושקר, ובעיקר כאמור מערכת שהיא חיצונית לכל הרבדים האלה של האדם. ואם האדם בוחר איזושהי בחירה מהמערכת הזו, אז נוכל להגיד שיש כאן בחירה חופשית, חופשית מאותם דברים שאדם נגרר אחריהם. אם כן, נקודת היסוד שתוביל אותנו עכשיו זה העיקרון של הבחירה החופשית. אנחנו ננסה להמשיך ולחפש איזושהי נקודה של בחירה חופשית, בחירה שבה האדם חופשי מכל אותם מערכות שבדרך כלל האדם נגרר אחריהם. אבל עכשיו אחרי ההקדמות, העבודה תהיה לנו קצת יותר קלה. שהרי בחירה בין רצונות ובין נטיות גשמיים, בוודאי שלא נוכל לקרוא לה בחירה חופשית. שכן אם האדם בוחר בין מאכלים שונים, הבחירה הידועה במקולת בין 5% לבין 9%, ודאי שזו אינה בחירה חופשית. זו בחירה שסך הכל מבטאת איזושהי העדפה לנטיות הגשמיות ולרצונות הגשמיים של האדם. בחירה בין רצונות ובין נטיות נפשיים, אנחנו מתקדמים הלאה, גם היא אינה בחירה חופשית, שהיא סך הכל מתן ביטוי לאותם נטיות של האדם, שאדם בוחר האם ללמוד מדעים מדויקים או מדעים רוחניים, בוודאי שזה סך הכל מתן ביטוי לנטיות הנפשיות של האדם. ואם האדם בוחר בין בגד פלוני ובין בגד אחר, גם זה מתן ביטוי לטעם האסתטי של האדם. ואם האדם בוחר בין ספורט ובין קריאה, גם זה סך הכל מתן העדפה, מתן ביטוי לאותם נטיות נפשיות של האדם. וכן אם האדם בוחר בין רצונות גשמיים לרצונות נפשיים, האדם בוחר האם להתעסק עכשיו באכילה ושתייה או האם להתעסק בקריאת ספר, גם זה מתן ביטוי לאותם רצונות, אותם נטיות שנמצאים בתוך האדם. וגם שהאדם עוסק בכל מערכת הבחירה הזו שהגדרנו אותה כרגע, סך הכל נוכל להגדיר ולומר שאדם עוסק במערכת של העדפות בין רצונות שונים. יש לאדם רצונות גשמיים, נפשיים וכדומה, והאדם מעדיף רצון אחד על הרצון השני. והאמת היא שהיה אפשר להכניס את כל מערכת הרצונות האלו לאיזשהו מחשב משוכלל, ואם היינו יודעים את מפת הנטיות של האדם, היה אפשר לדעת מראש במה הוא יבחר. כפי שהורים בדרך כלל בהיכרם את הילדים שלהם יכולים לנחש ברוב המקרים במה הילד יבחר בין בגדים מסוימים או בין פעילות אחת לפעילות אחרת, ואין כאן ידיעה מראש, אלא יש כאן ידיעה של מערכת הנטיות ובמה האדם הזה בוחר בכל מצב ומצב. והוא הדין גם בחירה בין ערכים חברתיים שונים, שהרי אם האדם נגרר אחרי ערכים חברתיים שונים, אז גם אם הוא בוחר בין ערכים חברתיים שונים, בסופו של דבר זה ביטוי של העדפות שישנם לאדם. אז נמצא
שכל מערכת הבחירה של האדם היא בעצם מערכת בחירה שאינה בחירה חופשית. היא למעשה מערכת של העדפות בין הרצונות השונים של האדם, בין אם הם גשמיים, בין אם הם נפשיים, בין אם הם מערכות חברתיות, וכפי שגם אמרנו קודם, אפילו מערכות מוסריות כלשהם, כל זמן שאותן מערכות מוסריות הן לא חלק מהאני האמיתי של האדם, אלא מסווה לכל מיני צרכים אחרים. הנקודה של הבחירה החופשית, אם היא בכלל קיימת, צריכה להיות בחירה חופשית, חופשית מכל אותם גורמים שהזכרנו כרגע. הבחירה החופשית צריכה להיות בין איזה שהם ערכים מוחלטים, חיצוניים לאדם, חיצוניים לכל המערכות האלה, מערכת של ערכים מוחלטים של אמת ושקר, לבין המערכת האנושית של האדם והמערכת החברתית. הבחירה החופשית יכולה להיות רק בין מערכת חיצונית לאדם ובין המערכת האנושית של האדם, שהיא כוללת את כל הנטיות והרצונות שלו, וגם המערכת החברתית שהוא שרוי בתוכה, וגם ערכי מוסר מסוימים. וכאשר האדם נמצא בנקודה כזו של בחירה חופשית בין כל המערכת האנושית שלו ובין ערכים מוחלטים שנמצאים מחוץ לאדם, הרי כאן בנקודה הזו מתגלה מאבק רוחני, מאבק רוחני עצום בין התוואים האנושיים של האדם לבין ערכים חיצוניים כלשהם. בתהליך הטבעי הרגיל והמוכר, התהליך הטבעי של העדפות, אין שום אפשרות שערכים חיצוניים של אמת ושקר יכריעו את הטבע האנושי, שהרי הטבע האנושי אין לך דבר חזק ממנו, אלא צריך איזשהו כוח רוחני, כוח רוחני שיאפשר לאדם להתגבר על הטבע האנושי שלו. שהרי לולא כוח רוחני, הטבע האנושי אין לך דבר חזק ממנו, והטבע האנושי מגיע להכרעה על פי מערכת של העדפות. הדברים החזקים ביותר, בעלי המשקל הגדול ביותר, הם שיועדפו על פני צרכים אחרים. ולכן צריך כוח רוחני שיאפשר לאדם להתגבר על הטבע. הכוח הרוחני הזה, זו נקודת הבחירה החופשית של האדם, זו מהותו ועיקרו של האדם, וזו הנקודה שמאפיינת ומייחדת ומבדילה את האדם מכל הבריאה כולה, מכל המערכות הטבעיות. והחלק הזה של הנקודה, הנקודה של הבחירה החופשית, בספרי הקבלה נקרא החלק של רוח. הרוח בספרי הקבלה מבטא את חלק הבחירה של האדם, וכפי שהרוח נעה מכאן לכאן, ככה גם הבחירה של האדם יכולה לנוע ממקום אחד למקום שני. אם כן, מצאנו את הנקודה שהיא בעצם הנקודה של האני האמיתי של האדם, הרובד הפנימי, הרובד שבו האדם יכול לבחור בחירה חופשית, חופשית מכל אותם מערכות אנושיות, חברתיות ואפילו מוסריות, שבדרך כלל האדם נגרר אחריהם. נסכם את הדברים ונתקדם הלאה עוד שלב אחד. כל הבריאה כולה בעצם היא מערכת של טבע ושל חומר שנפעלת ופועלת על פי מנגנון של גירוי ותגובה, על פי מנגנון של סיבה ותוצאה. כל הטבע כולו, כאשר אתה מפעיל עליו גירוי כלשהו, אתה מפעיל עליו סיבה כלשהי, אתה מקבל תגובה ואתה מקבל תוצאה. האדם למעשה נמצא בתוך המערכת הטבעית והחומרית הזו של הבריאה, ואכן גם האדם בכל אותן מערכות אנושיות, בכל המערכות החברתיות, האדם הוא נפעל, האדם נגרר, האדם נותן תשובה, נותן פורקן לצרכים הטבעיים והאנושיים שלו, אבל האדם בסופו של דבר נפעל ונגרר. כלומר, הוא נגרר אחרי אותם נטיות, אותם רצונות גשמיים, נפשיים וחברתיים. אבל כאן האדם נבדל מכל הבריאה כולה, שלאדם יש כוח רוחני המאפשר לו להתגבר על הטבע ולפעול כנגד הטבע, הפוך מכל המערכת הטבעית, וזאת בהתאם למערכת של ערכים חיצוניים לאדם, ערכים של אמת ושקר.
ההקדמה הזו היא בעצם הקדמה ראשונית ויסודית למה שהיהדות מנסה לכוון את האדם. שכן המטרה של היהדות באופן כללי בכל המערכת המבנית שלה היא לשחרר את האדם מהמוגבלות, המוגבלות לחומר ולטבע. שרי האדם בסופו של דבר כבול בכבלים של הטבע האנושי, והוא נפעל על פי כל הנטיות שלו בלי שהוא בוחר בעצם בחירה חופשית בנקודות האלה. האדם לא בוחר לאן נותן נפשו, האם זה ללימודים מסוג אחד או לסוג שני. האדם לא בוחר לאן נוטה הטבע הגשמי שלו, הגופני שלו, לצרכים גופניים מסוג אחד או מסוג שני. האדם בעצם כבול בתוך המערכת הטבעית האנושית, והוא נפעל ונגרר אחריה. אבל היהדות מנסה לשחרר את האדם מהכבלים האלה, מנסה לשחרר את האדם מהמוגבלות של החומר והטבע, על ידי שהיהדות מציגה בפני האדם מערכת חיצונית, מערכת חיצונית של ערכים, של אמת ושקר. אותה מערכת שחיפשנו אותה באופן תיאורטי, אותה מערכת שהגדרנו שבאופן תיאורטי, אם היא קיימת, היא יכולה לתת פתרון לנקודה של הבחירה החופשית. ואכן היהדות, על ידי מערכת חיצונית של ערכים, של אמת ושקר, מאפשרת לאדם לבחור בחירה חופשית, מאפשרת לאדם להיות פועל ולא נפעל, וכתוצאה מהבחירה החופשית מאפשרת לאדם להתגבר על הטבע. המנגנון הזה של הערכים של אמת ושקר, אותה מערכת חיצונית, היא המערכת שנקראת ביהדות מערכת המצוות. שכן המצוות הם בעצם מערכת של חוקים, חוקים שהם יש בהם מבנה של ערכים של אמת ושקר, כיוון שמקורם בבורא העולם. כלומר, כיוון שמערכת המצוות מקורה בבורא העולם, ודאי שנוכל להגדיר אותה כמערכת של ערכים, ערכים אבסולוטיים של אמת ושקר. והמטרה של המצוות, המטרה היא להרגיל ולאמן את האדם, כמו שמאמנים ספורטאי, להרגיל ולאמן את האדם, להפעיל את מנגנון הבחירה החופשית שלו, ובכך להתגבר על הטבע, ובכך המצוות משחררות את האדם מהיותו נפעל ונגרר אחרי הטבע. שהרי כאמור המצוות זו אותה מערכת של ערכים חיצוניים שהאדם בוחר בחירה חופשית בין אותם ערכים לבין אותם נטיות נפשיות וטבעיות שלו. המצוות בעצם מכניסות את האדם למערכת שבה הוא בוחר בחירה חופשית, ובכל רגע ורגע הוא מתגבר על הטבע האנושי שלו, הוא מתגבר על הנטייה הטבעית והראשונית להיות נפעל ונגרר אחרי כל אותם תוואים גשמיים, נפשיים, חברתיים ואפילו מוסריים. המצוות בעצם משחררות את האדם מהשעבוד לטבע. המצוות מגלות ומוציאות לפועל את נקודת האני האמיתי של האדם, את הפנימיות האמיתית העמוקה ביותר שבאדם, שזוהי הנקודה של הבחירה החופשית. שהרי לולי המערכת של המצוות, האדם היה נגרר בכל אותם מערכות לעולמי עולמים. האדם לא היה מוצא ולא היה מתחבר לנקודת האני האמיתי שלו, ולא היה הבדל בין האדם לבין שאר המערכות, המערכות הטבעיות שישנם בכל הבריאה. אבל ברגע שיש לאדם את המערכת הזו של המצוות, מערכת של ערכים חיצוניים של אמת ושקר, האדם יכול לבחור בחירה חופשית בין כל אותם דברים שהוא בדרך כלל נגרר אחריהם ובין אותם ערכים חיצוניים. וככל שאדם בוחר יותר בחירה חופשית, ככל שאדם בוחר יותר בחירות חופשיות, ככה האדם יכול להשתחרר יותר ויותר מהמערכת שאחריה הוא נגרר אותם תוואים אנושיים. המבט הזה נותן לנו בעצם מבט חדש על כל המושג של המצוות, שהרי בדרך כלל התפיסה השטחית, ואני מדגיש השטחית, התפיסה השטחית הרווחת היא שהמצוות למעשה מגבילות את האדם, משעבדות אותו, מכניסות אותו לאיזושהי מערכת שהאדם משועבד ומוגבל בעקבותיה.
אבל האמת היא בדיוק הפוך. המערכת של המצוות משחררות את האדם מהנטיות הנפשיות והטבעיות. המערכת של המצוות מאפשרות לאדם להיכנס למנגנון של בחירה חופשית, למערכת של בחירה חוזרת ונשנית, בחירה שהיא בין אותם מערכות חיצוניות לבין אותם טבעים שאדם בדרך כלל נגרר אחריהם. ולכן כתוב בפרקי אבות, אין לך בן חורין אלא העוסק בתורה ובמצוות. אין לך אדם שהוא באמת חופשי ובן חורין אלא מי שמתעסק כל הזמן במערכת הזו של התורה והמצוות. שהרי לולא אותה מערכת, כפי שהקדמנו ואמרנו, האדם היה נגרר כל חייו אחרי מערכות גשמיות, נפשיות, האדם היה נגרר אחרי מערכות חברתיות ואפילו אחרי מערכות מוסריות מוסוות. אבל ברגע שאדם מתחיל להתעסק במערכת של התורה והמצוות, נמצאת לפניו מערכת חיצונית, מערכת של ערכי מוסר, ערכי אמת ושקר אבסולוטיים, שאדם צריך בכל רגע ורגע להיכנס למאבק הרוחני, ובכל רגע ורגע לבחור בין הנטיות של החלק הגופני שלו, שזה לא האני האמיתי שלו, לבין אותה מערכת חיצונית. ובנקודה שאדם בוחר את הבחירה החופשית, כאן מתגלה, כאמור, האני האמיתי שלו, הרובד הפנימי ביותר של האדם, ואז האדם מגיע לאושר אינסופי. שכן, ברגע שאדם מתחבר למערכת הפנימית שלו, לנקודה העמוקה ביותר, לרובד הפנימי ביותר שלו, אז האדם מרגיש שהוא יצר קשר עם האני האמיתי, עם המהות האמיתית של האדם. וידוע שאדם בתרבות המערבית שלנו, כאשר הוא נגרר במרוץ המטורף של החיים, הרבה פעמים לאחר תקופות ממושכות הוא מרגיש שבעצם אין לו שום קשר עם העצמיות שלו, הוא למעשה נגרר מעסקה לעסקה ומחופשה לחופשה ומעבודה ללימודים וכדומה, בלי שהוא עצמו מרגיש שהוא פועל ועושה, אלא נותן מתן תשובות, נותן מענה לצרכים מסוגים שונים. ולכן גם הגמרא אומרת, גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה. כלומר, יש ערך יותר גדול למי שמקיים את המצווה כיוון שהוא מצווה על ידי בורא העולם, ערך יותר גדול ממי שעושה את המצווה במצב שהוא אינו מצווה. שהרי מי שעושה את המצווה מתוך מצב שהוא אינו מצווה, אז הוא חוזר והוא עושה את זה מתוך הנטיות הנפשיות שלו, הטבעיות, החברתיות וכדומה. אבל אדם שעושה את המצווה כיוון שהוא מצווה, אז הוא נכנס למערכת של הבחירה החופשית, ואז הוא צריך להתמודד עם הטבע שלו. וככה מבארים התוספות שם בגמרא, במסכת עבודה זרה, למה גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה, שרי הוא דואג תמיד לבטל יצרו ולקיים מצוות בוראו. כלומר, האדם נכנס למערכת של הבחירה החופשית, הוא נכנס למנגנון של ההתמודדות הרוחנית הזו, ואם האישיים שלו לבין המערכת החיצונית. ואם כן, מצאנו את נקודת האני האמיתית של האדם, אבל נחזור ונאמר שישנם הרבה טעויות בתפיסת האני, וישנם הרבה דברים שמתאים את האדם בתפיסת האני ובמציאתו. שרי האדם בדרך כלל מזדהה עם כל הדברים היותר חיצוניים, היותר שטחיים, מה שמבדיל את האדם עצמו מאנשים אחרים. האדם לפעמים עד כדי כך מזדהה עם החלקים הגופניים שלו, ותופס שזה האני האמיתי שלו, למרות שברור לו מתוך מחשבה של כמה דקות שזה לא האני האמיתי. וכך האדם יכול להתחיל עכשיו ולבדוק ולבחון כל פעולה שהוא עושה במשך היום כתוצאה ממה היא נובעת, מהטבע הגשמי שלו, מהטבע הנפשי, ממערכות חברתיות, מערכי מוסר, מדומים וכדומה. וכל זמן שהאדם לא נמצא במערכת של התמודדות רוחנית בין כל אותם דברים שאדם נגרר אחריהם לבין איזושהי מערכת חיצונית כלשהי, אזי האדם עדיין
בתוך המערכת של הנגרר והנפעל, ואין האני שלו מקבל את הביטוי האמיתי. ולכן האדם חייב מערכת חיצונית שהיא תאפשר לו את הבחירה הרופשית בין התוואים שלו לבין מערכות אחרות. וזו כאמור המטרה של המצוות, המטרה הכללית של המצוות, לאפשר לאדם לאט לאט להתנתק מהכבלים החומריים האלה, הכבלים שכובלים את האדם, כל אותם מערכות שאדם בדרך כלל נגרר אחריהם. ובנקודה הזו אני כבר משאיר את ההתבוננות לכל אחד ואחד שיעשה אותה באופן אישי, אבל צריך הרבה כנות, הרבה מחשבה והרבה התמודדות. תודה רבה לכם על ההזנה, תודה רבה ליעקב שישב מולי ותמיד בוחר את השירים המתאימים. המשך האזנה עריבה ומועילה.